אז ככה, בשיעור של היום אנחנו בעצם נלמד איך לשנות צבעים. הרבה אנשים שואלים אותי, שלחו לי אלפי הודעות על איך אתה משנה צבעים ומה קורה כשאתה מצלם ופתאום צילמת ויצא חשוך. מה קורה במצב כזה? חברים, החומר לא הולך לפח, הוא הולך לחדר העריכה ואתם מטפלים בו ודואגים לו. אז עכשיו אני אעבור איתכם על כמה נגיעות שאתם חייבים לדעת בנוגע לצבעים. דבר ראשון, אתם הולכים פה לוידאו FX, פה למטה. הולכים לקולור קונקטור ופשוט גוררים אותו פנימה על הסרטון. כמו שאתם רואים בסרטון פה, זה יצא טיפה חשוך, אז אני רוצה לשנות את זה בצורה מעטה, ואני פשוט זורק את זה פנימה. מעלה את זה טיפה, ונפתחת לנו תבנית כזאת. אני יורד פה למטה, ואז אני בעצם מתחיל לשחק עם הסטורציישן, שזה הציר הראשון. שימו לב איך זה מחדד את התמונה, ומבהיר אותה ומוסיף לה עוד צבעים. אם אני מוריד אותה עד למטה, זה הופך להיות שחור לבן, מוסיף אותה עד למעלה, זה הופך להיות ממש צבעוני ובוהק, יוצא החוצה כזה. כמובן שהדבר הזה יכול להוסיף לכם לחדות של הסרטון, לצבעים ולנראות של הצופה. יש לכם פה גמא, שזה בעצם בהירות. אני משאיר את זה על מדיום ולא נוגע בזה. יש פה עוד כל מיני בהירויות למיניהם שאתם יכולים לשחק איתם ולגעת בהם. אתם רואים איך הסרטון נהיה בהיר, ממש בהיר, למרות שפה בחלון זה יותר מדי, זה כבר שרוף, אז אני פשוט קצת יוריד את זה. ויש לנו עוד בהירות. שימו לב איך זה היה, ושימו לב איך זה נהיה. משהו ממש חשוב לדעת על הצבעים, זו אופציה נהדרת לשחק איתם, לחדד את הסרטון, את הבהירות, למשוך את הצופה שלכם אליו, זה הצבעים. עכשיו הורדתי פה את האפקט ואני רוצה להראות לכם עוד אופציה שאפשר לעשות את זה. זה בעצם ללכת פה לריבוע הקטן שנמצא ליד הקרופ בצד ימין. אתם לוחצים עליו ונפתחת לכם מין תיבה כזאת, ויש לכם פה גם כל מיני אפקטים ודברים שאתם יכולים לעבור על הכל וללמוד את הכל. מה שאני הולך לעשות זה ללכת ל-GPU, הדבר הזה, נכנס לפה, ואז אני הולך פה ל-Color Balance, Color Corrector ו... color cubes, זה בעצם גלים. אני עושה add ולוחץ OK. דבר ראשון, יש לכם פה אופציה לשחק עם האדום, ירוק וכחול. כמו שאתם יודעים, זה צבעים ממש חזקים וזה הצבעים העיקריים שעובדים איתם, וככה מגיעים לכל צבע אחר בגדול, דרך כחול, ירוק ואדום. color corrector, עברנו על זה, הראיתי לכם את האופציות שיש פה, של הלמטה, של להעביר את התמונה ולעשות אותה יותר חדה ויותר בולטת ולהוציא את הצבעים החוצה. כמובן שיש לכם פה את הגלגלים האלה, שזה נראה בהתחלה קצת מוזר, אבל אתם יכולים להתחיל לשחק עם זה ולראות שזה עושה צבעים. אתם יכולים לבחור כל צבע שאתם רוצים, ללכת על זה. אם אתם עושים איזה משהו פסיכי או משהו מוגזם בעריכה, שאתם רוצים הרבה צבעים והרבה בלגן והרבה קשקושים, אז זה מומלץ לשחק עם זה. כמובן שאם לא אהבתם את הצבע ואתם רוצים לאפס אותו, אתם לוחצים שתי לחיצות על העיגול וזה מחזיר אותו לאפס, שתי לחיצות על העיגול וכן הלאה. color cubes, חברים, אני רוצה לעבור איתכם על זה. זה עוד אופציה להעביר את התמונה בצורת גלים. בעצם אני יכול להרים את זה למעלה ולמשוך את זה פנימה ולהעלות את זה עוד למעלה ולהוריד את זה למטה ולהרחיק את זה ולהעלות את זה. אני אישית משתמש בגלים כי זה הרבה יותר נוח לי מאשר להשתמש בזה, למרות שזה אותו דבר בגדול. פשוט אני מראה לכם את כל האופציות שיש לכם. זה הזמן שלכם עכשיו להוסיף קצת צבעים, להחיות את הסרטון, להוציא אותו החוצה בעצם עם כל הצבעים הבוהקים האלה, וכמובן הכי חשוב, לשחק עם כל האופציות, כי רק ככה תלמדו.